מעגל גדול כאן ברחבות, רחבות, מעגל גדול כאן. מעגל גדול ברחבה פה, רחבות. זה גם... בואו נעשה פתק משותף. בוקר טוב לכם, תלמידים ותלמידות. אנחנו כולנו בתוך תקופת מלחמה מורכבת עבורנו, כעם וכמדינה. אני נרגשת לארח אתכם כאן בכותל המערבי, הסמל הרב משמעות של העם היהודי, ואני גם כל כך נרגשת להציג לכם את האורח שכולכם מכירים, והוא נמצא כאן לצידי. שלום לך טל. וואו, שלום רחלי. יום ירושלים שמח. חג ירושלים שמח. שלום גם לכל התלמידות והתלמידים, לכל מי שכרגע נמצא בכיתות, לכל המורות והמורים, כולנו בשידור מיוחד וחגיגי. רחלי, אני רוצה לעשות שלום ולהגיד לכל התלמידות והתלמידים מבית הספר
הספר גוננים בירושלים. אימפריה. בוקר טוב לכם, גם בוקר טוב לשדרות, בית ספר שקמים, אשקלון, בית הספר אגמים, בוקר טוב גם לרמות רכס, באר שבע. יום ירושלים שמח לבית הספר הרעות בכרמיאל, בית הספר שדות סילבר בכפר סילבר, בית הספר אלמוג באילת, ויש לנו המון, לדעתי שברנו את שיא ההרשמה של כל התלמידות והתלמידים, כל כך הרבה כיתות ביום הכל כך מיוחד ומרגש הזה. יום ירושלים, ונמצאים איתנו גם בלב וגם במחשבות כל הזמן הזה, אבל בטח ביום המיוחד הזה, החטופות והחטופים, חיילות וחיילי צה"ל, הפצועים והפצועות, ואנחנו מאחלים מכאן, מהמקום הקדוש הזה, שכולם וכולן יחזרו הביתה בשלום ובמהרה. אמן. אנחנו הכנו לכם היום שידור לא רק מיוחד וחגיגי, אלא המון דברים מעניינים, במיוחד בשבילכם. סרטונים, חידות, ברכות ואפילו שירים, אבל לפני הכל. אולי לא כל הצופים שלנו יודעים מהו יום ירושלים. מהו יום ירושלים? אז זה בדיוק הזמן להסביר. כשקמה מדינת ישראל, ירושלים התחלקה בינינו לבין הירדנים, והכותל לא היה בידינו. 19 שנים מאוחר יותר, בשנת 1967, בכ"ח באייר, צה"ל משחרר את ירושלים. העיר מתאחדת והתאריך נקבע לציון יום ירושלים ביום... העיר שחוברה לה יחדיו. והנה כאן כולנו ביחד, בכותל המערבי. טל, איזו התרגשות. אנחנו שומעים את התפילות ואת השירה מהבוקר, וזה מחמם את הלב ומרגש, והתפילות האלה נשמעות בכל רחבי ישראל, כאן מהכותל המערבי, מעיר הבירה שלנו, עיר הקודש, ירושלים, המקום אולי שמסמל יותר מכל את האחדות בעם ישראל. ואם אנחנו כבר מדברים על אחדות ועל חיבור, אולי נסביר לצופות ולצופים שלנו איך הם מתחברים אלינו לשידור ביום ירושלים. אז כדי שאתם בכיתות תוכלו לענות על כל החידות שהכנו לכם, שימו לב איך אתם מתחברים בקלי קלות. בהחלט, טל, זה בדיוק הזמן להתחבר לפלטפורמה האינטראקטיבית שלנו, כדי שתוכלו להשתתף בכל החידות שלנו בשידור. מורות ומורים יקרים, זה בדיוק הזמן לסרוק את הברקוד שמופיע ממש עכשיו על המסך. אנחנו מחכים לכם. אנחנו מחכים לכל הכיתות, ואמרנו כבר שיא חדש של הרשמה, כל כך הרבה כיתות מכל רחבי ישראל מתחברות, וכל התלמידות והתלמידים איתנו. אפילו מאילת, טל, מאילת, מאילת עד ירושלים. איזה כיף. אז בזמן שאגב אתם מתחברים, אני רוצה לומר משהו מהלב, משהו ככה אישי על כל השנה האחרונה. תקופה לא קלה עברה על כל התלמידות וכל התלמידים ברחבי הארץ. חלקם נאלצו להתפנות מהבתים שלהם, מבתי הספר שלהם. ההורים של חלקכם התגייסו למילואים ונאלצו להיעדר מהבית להרבה מאוד זמן. וכמובן שיש מי שלא חזרו מהמלחמה או שחזרו פצועים בגוף או בנפש, וכולם איתנו ביום הזה. ובאמת מפה מהכותל המערבי נאחל להם רפואה שלמה, ובתקופה הזאת, טל, אתה יודע, ראינו את ההתגייסות של העם שלנו, וגילינו כולנו איזה עם מדהים אנחנו, עם שיודע לתת מעצמו בזמני משבר. כל כך הרבה ילדות וילדים ומשפחות שלמות יצאו להתנדב, ראינו איך העורף תומך בחזית, בלחימה בצורה יוצאת מן הכלל, וזו המהות שלנו כמדינת ישראל, ובעיקר ראינו כמה כוח שאבנו כולנו מהמקום הזה ממש. מדינת ישראל תחת מתקפה. בשעה 6:30 בבוקר מתקפת רקטות מרצועת עזה לעבר ישראל מהדרום ועד המרכז. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. לאנשי אופקים, נתיבות, קריית שמונה ואשקלון, שמחים שבאתם אלינו פה היום. ואנחנו מקווים שכולם יבואו לכאן ויעשו את אותו דבר, כי זה נותן הרגשה נורא נורא טובה. מרגש מאוד, זה מחזיר אותנו לשורשים, משאיר אותנו במקומות הנכונים.
מה איתך? זה חוויה להיות פה, זה כיף, ואנחנו בעיר הקדושה. הבקשה שלי תעלה עד השמיים. אני אוהבת אתכם שאנחנו מתחילים. וואו, זה פשוט מרגש ומפעים ומדהים עד כמה אבני הכותל משדרות עוצמה, ואיך מגיעים מכל קצוות הארץ והעולם לשאוב מהמקום הקדוש הזה כוח. אני תמיד מתרגש, רחלי, לטייל כאן, בעיר שאני כל כך אוהב, בירושלים, לדמיין את האנשים שהלכו ממש כאן, על האבנים האלה, לפני אלפי שנים, זה לא יאומן. זה באמת לא יאומן, לחזור ככה אחורה בזמן. אז לפני שאנחנו מתחילים, לחוד חידות לצופות ולצופים. הנה חידה אחת במיוחד בשבילך. בשבילי חידה? לגמרי בשבילך. טוב, אני צריך להתרכז עכשיו. אז קדימה להתרכז. מה הם 3 הכוחות הגדולים ביותר שאנחנו כולנו מקבלים מכאן, מהכותל? טוב, האמת שזה קל. נו, אז בוא נשמע. כל אחד יודע, כי כל אחד מרגיש את זה. כאן בכותל המערבי, מרגישים את העוצמה, את הנחמה ואת התקווה. תשובה מדויקת על, ואתה יודע, במיוחד בחודשים האחרונים, התקווה והעוצמה והכוח, המקום הזה, באמת נותן כל כך הרבה. אז ידעתי. ועם תשובה כל כך מדויקת על, תראה, יום ירושלים בלחץ ועומס, אולי תישאר להדריך איתנו פה כמה קבוצות היום? ואתה יודע שגם המוני ילדים שלחו לנו פתקים לכותל בתקופה האחרונה. ואני רוצה לספר לכם, לכל התלמידות והתלמידים וגם למורות ולמורים, רחלי ואני הולכים לקחת את כל הפתקים שאתם כתבתם ולהטמין אותם באבני הכותל. ומזה אני חייב להגיד, אני הכי מתרגש. אז עוד קצת תשמור את ההתרגשות לקצת יותר מאוחר, אבל לפני הכל, נראה לי שזה בדיוק הזמן הנכון להזמין את רב הכותל המערבי והמקומות הקדושים, הרב שמואל רבינוביץ', שהגיע במיוחד כדי לברך את הילדים. בהחלט, הכבוד הוא שלנו. שלום, הנה כאן, שלום כבוד הרב שמואל רבינוביץ'. אגב, כבוד הרב, ציפור קטנה לחשה לי שלמשפחה שלך יש קשר מאוד מיוחד גם לרובע היהודי בירושלים. אתה יכול לספר לצופות ולצופים הצעירים שלנו מה הקשר המיוחד למקום הזה? ודאי שאני אספר. אני מאוד שמח להיות עם הילדים, עם התלמידים והתלמידות. נמצא פה גם שר החינוך. יום ירושלים שמח לכולנו. אתם יודעים, השנה אני מרגיש שצריך עוד יותר חזק לומר יום ירושלים שמח. ירושלים משמחת אותנו גם בזמנים קשים. ירושלים היא מקור של שמחה, היא מקור של עוצמה. אנחנו באים לכאן לא רק כדי לחגוג את הנס הגדול והחסד הגדול שבזכות הקדוש ברוך הוא זכינו וחזרנו אל הכותל המערבי, להר הבית, לכל המקומות המקודשים שלנו, אלא גם כדי להתחבר אל המקור העמוק והראשוני של השמחה שלנו. מתי בן אדם שמח? הוא שמח שיש לו מקום בעולם, הוא שמח שהוא חי, הוא שמח שהוא פועל, הוא שמח שהוא מרגיש שהוא נותן לעולם את מה שהוא יכול לתת. כשאנחנו נמצאים בירושלים, יש לנו מקום בעולם, כי ירושלים היא המרכז שלנו, היא המקום שממנו יוצאות כל הדרכים שלנו. כל אחד עם המסלול שלו, עם הפעולה שלו בחיים, עם הכישרונות שלו, עם התרומה שלו. אבל כל הדרכים האלה מתחילות מירושלים. כמו שאמרו כשהציגו אותי, אני ברוך השם זכיתי לא רק להיוולד בירושלים, אלא גם להיות שייך למשפחה שנמצאת הרבה דורות בירושלים. אבא שלי נולד בירושלים. אבא וסבא שלי, יחד עם כל המשפחה, גורשו מהרובע היהודי בירושלים במלחמת השחרור. ירושלים העתיקה היא ממש בדמנו. כשאני מגיע לכאן כל יום, למשרד שלי בכותל המערבי, אני מגיע אל אותו מקום שבו הייתי כילד. הזיכרונות הכי מוקדמים שלי הם מהמקום הזה, כאן, מהכותל המערבי, מהעיר העתיקה, מהסמטאות, מהאבנים. אבל מה שתמיד ריגש אותי מאוד בירושלים, שאף פעם לא הרגשתי פה לבד. גם כשלא הכרתי אף אחד מסביבי, תמיד ידעתי שאני מוקף פה באחים ואחיות שלי, מכל העולם. חלק יותר דומים לי, חלק פחות דומים לי, חלק מדברים בעברית, בשפה שלי, והרבה מדברים בשפות אחרות. אבל כולם אחים ואחיות יהודים.
כולם שותפים לאהבה למקום הזה. כולם באו לכאן בהתרגשות, וההתרגשות הזאת לא נגמרת אף פעם. ברוך השם, אני זכיתי להיות רב הכותל המערבי לפני לא מעט שנים, ועדיין אני מתרגש בכל יום לבוא לכאן. אני מתרגש בכל יום לראות את כל האנשים הרבים שבאים לפה. אני רוצה לספר לכם שהשנה האחרונה היא באמת הייתה שנה מרגשת, בצורה מיוחדת. כל יום הגיעו לכאן אנשים וקבוצות שנכנסו ישר לתוך הלב של כולנו. הם הגיעו לכאן קבוצות של מפונים מהדרום ומהצפון. הגיעו לכאן משפחות של חטופים שבאו להתפלל, וכולנו מתפללים איתן. הגיעו לכאן חיילים לפני שיצאו לקרב ואחרי שחזרו לשלום, כדי להתפלל ולומר תודה. כל יום ויום בכותל המערבי הרגשנו את מדינת ישראל, את עם ישראל כולו. כאן ברחבה הקטנה הזאת, המשמעותית, הלב פועם. הלב של העם היהודי פועם בו. כל מי שנמצא כאן, כל מי שהסתובב כאן, כל מי שניגש אל האנשים, שפגש אותם, שהקשיב לשיחות שלהם, הבין עד כמה כולנו באים אל המקום הזה, אל הכותל, אל ירושלים, כדי לקבל כוחות, כדי לקבל תעצומות נפש, כדי לקבל תקווה. אתם יודעים, האבנים האלה מעלינו, האבנים העתיקות האלה, שעומדות פה כבר 2000 שנה, האבנים האלה ראו את ירושלים עולה בלהבות. הן ראו את מנורת המקדש יוצאת מכאן לגלות. הן ראו את הניצולים היהודים בורחים מירושלים ויוצאים לגלות ארוכה ונוראה. הן ראו את הרומאים חורשים את הר הבית כדי לא להשאיר אפילו זכר לבית המקדש. אבל האבנים האלה זכו גם לראות בשוב השם ציון. הם ראו אותנו חוזרים לארץ ישראל. הן ראו אותנו חוזרים לירושלים. הן ראו את ירושלים בבניינה. הן ראו את החיילים חוזרים אל הכותל המערבי במלחמת ששת הימים. את כל החסד הגדול הזה. האבנים האלה ראו, והאבנים האלה מזכירות לנו שגם בשעות הקשות אנחנו תמיד צריכים לזכור שבעזרת השם הכל הוא שלב בתוך דרך הארוכה שבקצה שלה יש גאולה, בקצה שלה יש אחדות של עם ישראל, בקצה שלה יש את ירושלים הבנויה. וגם כשיש פרקים קשים במסע הזה, גם כשיש רגעים קשים שבהם אנחנו מתמודדים ונופלים ונפצעים, ירושלים עומדת כמו בגדל אור להזכיר לנו שזה רק זמני, שבעזרת השם גם הפרק הקשה הזה יעבור, שהשחר יעלה ואור חדש על ציון יאיר, ונזכה כולנו יחד במהרה לאורו. אני רוצה בהזדמנות הזאת, תלמידים ותלמידות, להזמין אתכם לבוא לכאן עם הכיתה, עם המשפחה וגם לבדכם. כאן אל הכותל המערבי הוא תמיד פתוח בכל שעות היום והלילה, בכל יום מימות השנה, והוא תמיד שמח לקבל את התפילה של כל אחד ואחת מאיתנו. אני מאחל לכולנו, לכל אחד ואחת מכם, יום ירושלים שמח. יום ירושלים שמח, כבוד הרב, המילים שלך חדרו ללב והגיעו לכל התלמידות והתלמידים בכל רחבי ישראל. אז תודה רבה לרב הכותל והמקומות הקדושים. ועכשיו, תלמידות ותלמידים יקרים, נראה לי שהגיע הזמן לצאת במיוחד בשבילכם לסיור מאוד מיוחד. סיור במקומות בהם מבקרים רגילים בכלל לא יכולים להיכנס ולדרוך. אני שמח להזמין את איתן לוי, המדריך שלנו ביום החגיגי הזה. שלום איתן. ורחלי, שלום וברכה. אני דבר אחד לא מבין, זו כבר מסורת השידור החגיגי הזה, ואיך זה יכול להיות שכל הזמן מגלים עוד ועוד גילויים מפתיעים ככה מתחת לרחבת הכותל בירושלים העתיקה? כל הזמן זה קורה? אז זה באמת שאלה מצוינת. וירושלים, אלפי שנות היסטוריה, אנחנו כל פעם מקלפים עוד ועוד שכבה והולכים עוד ועוד אחורה בזמן. יש פה עולם קסום תת קרקעי שעוד לפנינו. אז חברים, מה דעתכם שבמקום שנעמוד כאן ונדבר פשוט נצא כבר לסיור? קדימה. כן, אז כיתות יקרות, מוכנים לסיור? קדימה, הנה זה מתחיל. רגע, לחכו שנייה, רגע. לפני שיוצאים, ממש חשוב לי לומר לכל מי שצופה בנו עכשיו, שכדאי מאוד לשים לב לכל הפרטים בסיור שאתם הולכים לצאת אליו עכשיו, כי אחרי הסיור אנחנו נציג בפניכם
2 חידות שהתשובות שלהן מסתתרות בסיור שלפניכם. אז כיתות יקרות, לא למצמץ ולא לפספס. הנה יוצאים. מעולה. אז כמו שאתם רואים, אנחנו כרגע ממש נמצאים מאחורי או מעל רחבת הכותל המערבי. אנחנו קצת רצים, כמו שאתה שם לב. אני רץ מהר, אני עושה כושר כל בוקר, שתדע. ממש ממש זריז. זוהי רחבת הכותל שכולנו מכירים. אבל מה שאתם לא יודעים, שכל החלק האחורי של רחבת הכותל המערבי, כולו נמצא כבר היום באוויר, מרחף וצף. ואנחנו בסיור הקצר והמיוחד שלנו ניכנס מתחת לרחבה הזו לתוך בניין מיוחד שנקרא בית מורשת הכותל, שנפתח כאן ממש לפני כמה שנים בודדות. זהו לובי הכניסה לבניין. הבניין עצמו הוא חדש, אבל תחתיו מסתתרת קומה שלמה של ארכיאולוגיה. אתם רואים, אין מעבר, אבל אנחנו נעבור את השער, נרד למטה. היום יש כניסה לתלמידי ישראל. באמת באמת רק היום, ורק לתלמידי ישראל, ורק וירטואלי, כי כמו שמיד תראו, המקום נחפר ממש ברגעים אלו. הארכיאולוגים חופרים שם, מעלינו כמו שאפשר לראות פה בחלון, רחבת הכותל, אנשים עומדים ברחבה גם ברגע זה, והנה מתחת עולם קסום, במקרה הזה רחוב מהתקופה הרומית, ממש מיד לאחר חורבן המקדש, וכאן חצינו כבר שער נוסף ונכנסנו אל המקומות אותם חופרים ממש ממש ברגעים אלו. שימו לב, מרחבי החפירה האלו הולכים וחושפים את ירושלים של ימי בית המקדש השני, שממש מסתתרת מתחת לתקופה הרומית ולכל התקופות שחפרנו עד כה. ואם תשימו לב, העובדים כאן של רשות העתיקות הולכים וחושפים לאט לאט את הממצאים, והנה תראו חלק מן הממצאים שכבר מצאנו. אז מה גילינו פה? בדיוק. אז אנחנו מוצאים המון ממצאים. שימו לב לספל האבן הזה. מדובר על ספל מאוד מרשים שהשתמר ממש בשלמותו. לא יודע אם שתו בו כוס קפה או כוס שוקו. ספל, אולי כן, אולי ספל שוקו כזה. ספל שוקו של ילדים בתקופת המקדש. אגב, ספל אבן, כי כלי אבן לא מקבלים טומאה, וזו הסיבה שהשתמשו דווקא בכלי אבן. והנה תסתכלו ממש במרחב הזה, הנה הארכיאולוג של רשות העתיקות שככה מפקח על החפירה, וממש ברגעים אלו העובדים עובדים וחופרים, למעשה הולכים וחושפים כל החפירה כולה בידיים, עם דליים ועטים ממש כמו שאנחנו מכירים, כדי לא לפגוע חלילה בממצאים המיוחדים שישנם כאן. מעלינו אפשר לראות את הרצפה של רחבת הכותל המערבי שאנחנו ממש נמצאים תחתיה, ושימו לב, עולם שלם, עיר תחתית שהולכת ומתגלית כאן מתחת לאדמה, מתחת לכל רחבת הכותל המערבי. בתוך החפירה הזאת מוצאים המון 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 ממצאים, גם את הבתים עצמם שאפשר לראות כאן ממש בסיור הזה. אנחנו הולכים ומגלים אלו ממצאים שנמצאו ממש בשבועות האחרונים ועתידים להיפתח לקהל. והנה נר שמן שלמעשה שימש את האנשים כנראה להאיר את הבתים באותם ימים שאין חשמל כידוע בימים האלו, וזה בעצם חלק ממערכת שלמה שאנחנו הולכים ומגלים כאן. ועכשיו אנחנו עולים במדרגות שמובילות אותנו אל לובי אתרי מנהרות הכותל המערבי, ואם תסתכלו ימינה, הנה הרחבה המוכרת שלפני רגע היינו תחתיה, וזהו כמובן הכותל המערבי המרשים, וכל מה שאתם רואים כרגע ממש מאחורינו כבר עומד באוויר. ואם נבוא עוד 2 או 3 כל התלמידים מהכיתות לכאן, תוכלו כבר ממש לטייל ולבקר במקומות הללו. איתן, אין לי מילים, זה פשוט היה מרתק, ועוד ביום ירושלים לקבל כזאת טעימה ממה שקורה כאן מתחתנו, זה היה מדהים. שלום היסטורית. תודה, תודה. מדהים, איזה כיף. טוב, הבטחנו לכם חידות, נכון? אני לא אמתח אתכם, אני רוצה כבר להתחיל עם החידה הראשונה. תלמידות ותלמידים, מורות ומורים, שימו לב. תודה, תודה. טל, רק תרשה לי לתקן אותך, אם זה בסדר. מה קרה? הפעם ורק הפעם, זה לא אתה שתחוד את החידה. אני מבין מהר כשאת מסבירה לי לאט, אני רואה אותו מתקרב. הנה הוא מגיע, כבוד שר החינוך של מדינת ישראל, שלום. יואב קיש. בוקר טוב לכם, חג ירושלים שמח. יום ירושלים שמח. תלמידות ותלמידים, מורים ומורות, האמת שאני מתרגש מאוד להיות פה. אנחנו נמצאים פה ממש בכותל, והאווירה היא מחזקת, היא חגיגית, היא משמעותית. יש אלפי ילדים ונוער שהגיעו מכל הארץ. זה מחמם את הלב. אני ממליץ לכולכם גם להגיע. מדינת ישראל היום באתגר עצום. אנחנו נלחמים בדרום, בעזה, בחמאס, נלחמים בצפון, וצריך להחזיר את כל המפונים ולהחזיר את החטופים, וכולנו מחויבים לכך. ביחד, בנחישות, בכוח ובעוצמה, נשיג את כל מטרותינו. אני גאה בכם, אני גאה בדור שלנו, אני גאה בנוער, אני גאה בלוחמים שלנו, והכוח הזה של עם ישראל, של אלפי שנים, שאנחנו פה בירושלים המאוחדת, שעברנו חורבן וחזרנו והקמנו מחדש,
גם אחרי הכאב הגדול של ה7 לאוקטובר, אנחנו מקימים, משקמים, מנצחים ובונים. ובאמירה אופטימית זו נעבור לאחידה, לא? כן, האמת שכל התלמידות והתלמידים קצת במתח, כי כשכבוד שר החינוך חד חידה, אז זה לא קורה כל יום. זה לא קורה כל יום. שיושבים בכיתה וככה... אז מה שנקרא בוחן פתע משר החינוך. בוחן פתע, אבל יש 3 תשובות, אחת מהן נכונה, אז נתחיל. ראינו בסיור מתקן עשוי חרס בין 2000 שנה. זה היה לנר שמן. השאלה היא, למה שימש הנר? ויש 3 אפשרויות. 1, לטקסי בר המצווה, 2, לטקסי חינה, ו3, לתאורה. אחת מהן היא התשובה הנכונה. אחת מהן, ויש לכם את הכבוד עכשיו ככה לענות על שאלת שר החינוך. ותוך כדי שהתלמידים ככה ביניהם בכיתות מתמקדים מה התשובה הנכונה, נגיד לכבוד השר, תודה גדולה. תודה, ושיהיה הרבה בהצלחה, ובאמת גאווה גדולה להיות פה, מחזק מאוד. ירושלים זה הבסיס, זה העוגן המרכזי, וכולכם צריכים להיות פה. אני תמיד אומר שלך יש את התפקיד, בעיניי, הכי חשוב במדינת ישראל. זה גם הזדמנות להגיד תודה ענקית לכל אנשי החינוך, לצוותי החינוך, למורות ולמורים שעושים, בטח בשנה הזאת. בימים גם מאתגרים שכאלה. ממש. באמת בקושי מאוד גדול. אנחנו מצדיעים להם כל השנה, אבל בטח בשנה הזאת. יש אנשים ונשים חזקים שפשוט שומרים על דור העתיד, בונים אותו, ודרך אגב רואים גם לאורך הזמן, רואים היום את הלוחמים הגיבורים שלנו, כמה שזלזלו באותו דור טיק טוק, רואים את הנחישות ורואים שהדור שלנו עכשיו זה כמו דור תש"ח, נלחמים ולא מוותרים. אז מכאן מהכותל המערבי באמת נתודה לכולם. תודה רבה. טוב, אני מקווה שחידת שר החינוך לא הייתה קשה לכם מדי. יש לי תחושה שתלמידי ישראל הם אלופים. תערכו מהר הצבעה בכיתה, תקישו מה עוד שמסמלת את התשובה שבחרתם, ותכף נגלה לכם אם הכיתה שלכם היא כיתה אלופה. אגב, את יודעת משהו? היום החגיגי הזה עושה לי ככה חשק לשיר. מה את אומרת? שהאמת, בכנות, רק חיכיתי שתשאל. כן, כן, לגמרי. גם אני וגם הצופים שלנו ממש נשמח לשמוע אותך. איזה כיף. אז הנה, באהבה לכם ולירושלים. כמה מבוכים עוד אבוא בדרך אלייך, כמה עוד הרים ועולמות אחריב בלי לזכור. בים המלחמה אני נלחם לראות את עינייך, בלי לדעת בכלל אם רוצות אין אותי לראות. את הקולות, את שברי האדם אני אתן לך, והרוח מציקה לעולם לא תרפה. אכזבות מתחפשות לתקווה כשאני לוחש לך, שתדעי שאני כבר מזמן מנסה. זה החורף השני שאני רץ בדרך אלייך, הצירים הרטובים והרפל מונים ממני לראות, ובכל פסיעה בדרך מתפלל לשמוע צלילייך, צעקות שאומרות שהחרשת קורות לי לחזור. את הקולות, את שברי האדם אני אתן לך, והרוח מציקה לעולם היא לא תרפה. אכזבות מתחפשות לתקווה כשאני לוחש לך, שתדעי שאני כבר מזמן מנסה, שתדעי שאני כבר מזמן מנסה.
טל, אין לי מילים, זה היה כל כך מרגש, ויש לי ממש דמעות בעיניים. זה מרגש לשיר כאן ברחבת הכותל המערבי. ותראה, כל שנה אני כל כך שמחה להיות בשידור הזה, ולשמוע אותך שר כך בלב ליבה של ירושלים, והשנה עוד יותר, ושיר כל כך מרגש. ואני חייבת להגיד לך שתוך כדי שביצעת פה את השיר בצורה כל כך מדהימה, בדקנו עם כיתות שעונות על החידות, והם איתנו לאורך הדרך, ואנחנו ממשיכים. אז אנחנו מכאן אומרים לכם כל הכבוד לכל המורות והמורים, כל הכיתות. איזה מדהימים אתם, באמת. אגב, נראה לך שהילדים ישמחו אם נשאל אותם עוד איזו חידה? איזו שאלה. באמת? קדימה, יאללה. טוב, אז חידה מספר 2, נראה אם תדעו. תקשיבו טוב. כמה שמות יש לירושלים? זה קצת מבלבל, תתרכזו. האם התשובה היא נכונה היא א', 7, ב', אולי 70, ואולי התשובה הנכונה היא בכלל ג', 17 שמות. תערכו מהר הצבעה בכיתה, תקישו את האות שהכיתה שלכם בחרה, שמסמלת את התשובה שבחרתם, ותכף נבדוק האם הכיתה שלכם פגעה בול בתשובה הנכונה. אגב, יש לי עוד איזה הפתעה נוספת בשרוול ככה, בהפתעה. הפתעה, בשבילי. הפתעה בשבילך ובשביל כל הילדות והילדים. הפתעת? יש מישהי מאוד מיוחדת שרוצה לברך אתכם ואותנו לכבוד יום ירושלים, וגם לחוד לכם חידה שלישית. האם את מוכנה? מה זה? גם מוכנה וגם סקרנית. מי זאת? חנה ללוש, מנהלת האגף לחינוך יסודי במשרד החינוך. בואי בבקשה נצפה ביחד. הנה חנה, בבקשה. שלום טל ורחלי, שלום גם למאות בתי הספר שהצטרפו למשדר המיוחד מירושלים. נמצאים איתנו הבוקר אלפי תלמידים, תלמידות וצוותי חינוך, ואני שומעת שאתם עונים על החידות בצורה מרשימה. אני נרגשת להיות היום בעיר הבירה שלנו, שחוגגת 57 שנים לשחרורה. השנה, יותר מתמיד, ירושלים היא תזכורת לחוסנו של העם היהודי. ירושלים היא מקור הכוח, התקווה והאחדות לעם היהודי כולו, בארץ ובתפוצות. בירושלים האבנים עצמן מספרות את הסיפור ההיסטורי של עמנו. כל סמטה, כל בניין, כל קשת, אבן עתיקה, כל אלה הם עדות חיה לסיפור המופלא של עמנו. כאן בעיר הזו הלכו בעבר מלכים ונביאים, חכמים, משוררים ולוחמים. כאן בירושלים של ימינו אתם, הדור הצעיר, לומדים, מתחנכים, מבקרים ומתפללים. והנה החידה הבאה. מוכנים? זוכרים את ספל המידה בין 2000 השנים שראינו בסיור? הוא שימש כהנים ותלמידי חכמים ככלי. א', ברזל להרבצת תורה, ב', אבן שאין בו טומאה, ג', חרס למטרת תאורה, ד', מידה למי שתייה. חנה, אני יודע את התשובה, באמת. זאת אומרת, אם הייתי עכשיו בכיתה שלכם, הייתי מגיע לאילת, לאשקלון, לשדרות, לתל אביב, לכל הכיתות שנרשמו, הייתי יכול לגלות לכם, אבל אנחנו כאן, יום ירושלים, אנחנו בירושלים. אז באמת תודה לגברת חנה ללוש שהצטרפה אלינו. אגב, היא עשתה לי תיאבון לעוד חידה. אולי אפילו 2? 2? יאללה, קדימה, 2 חידות נוספות ברצף. שימו לב. מהו הכותל המערבי? 1. החלק התחתון של מגדל דוד. 2. הקיר המערבי של חומת הר הבית. או אולי 3. הקיר המערבי של בית המקדש. וואו, חידה קשה קצת. ומבלבלת, כן. כן. אז תזדרזו לענות, כי אנחנו כבר עם החידה האחרונה להיום. שימו לב, ירושלים כבירת ישראל הקדומה. נוסדה לראשונה בידי מי? 1. דוד המלך. 2. דוד בן גוריון. או 3. דוד האור. טוב, טל, ילדים, מה התשובה הנכונה? כולם ללחוץ, זה בדיוק הזמן, אנחנו עוד לא רואים, מחכים לכם. אנחנו מחכים, תבחרו את התשובה המדויקת שכל הכיתה בחרה. כי הנה אנחנו מתקדמים. מתקדמים לאט לאט, בינתיים אתם עונים בכיתות. אלפי תלמידים איתנו, טל, זה כל כך מרגש באמת, ולא הגיע הזמן שנגלה כבר את התשובות לחידות? יש לי הרגשה שכל הילדים ממש כרגע בכיתות, אני מרגיש אותם. את המתח. כולם יושבים במתח, מחכים שנגלה להם כבר האם הכיתה שלהם צדקה, מהם התשובות הנכונות לכל החידות ששאלנו. אתה יודע מה? האמת היא שהפעם לא אנחנו נגלה את התשובות. באמת? אלא, יש לנו את הכבוד לארח כאן בכותל ביום ירושלים את עומר שלו,
מרשות העתיקות, מנהל המרחב לחינוך וקהילה בירושלים. שלום עומר. שלום עומר. שלום לתלמידים. מה זה? מה יש לך פה ביד? טוב, תכף זה קשור לחידות שלנו. איזה הפתעה הוצאת מהחפירות. מותר ככה? מותר להביא את זה לשידור? להראות אותה? אתה רשות העתיקות, אז מותר. טוב, עומר, נתחיל בשאלה הראשונה. לדעתי היא גם קשורה למה שאתה מחזיק ביד. נכון, בהחלט. למה שימש נר השמן? אז תגלה לכל הילדות והילדים. נר השמן שימש כמובן לתאורה, למאור. ידעתי, הייתה לי תחושה שזו התשובה. לפני שרחלי תגלה לנו כמה כיתות אמרו תשובה נכונה, כל כיתה שצדקה בתשובה לשאלה, אני רוצה לשמוע עכשיו עידוד ענק לכיתה שלכם. חזק חזק, שישמעו אותה עד ירושלים. ולא תאמינו, 2,056 וואו. ילדים ענו את התשובה נכונה. איזה אלופים. זה פשוט לא יאומן. כל הכבוד. וגם את כמובן, רחלי. תודה, טל, נו. רגע, נתחיל, עכשיו נמשיך לחידה השנייה. בוא נראה אם הכיתות שלנו הצליחו לפתור גם את התשובה הזאת לחידה השנייה. אז אני עושה איתך עסק. נגלה עכשיו את התשובה לחידה השנייה, אבל את התשובה השלישית רק אחרי שאתה שר. רק אחרי שאני שר? כן. אז אני רוצה לעשות איתך עוד עסק. אתה לוקח אותי פה לסיור אמיתי. אין שום בעיה, בשמחה רבה. מיד אחרי השידור. אבל סיור VIP לטל, כן אומר? טוב, אני רק אזכיר את השאלה. שאלנו את הכיתות, למה שימש ספל המידה? זה ספל המידה? זה, כן. וואו. נכון. אני יכול להחזיק? בוודאי. כמה שנים זה? טל, זה 2,000 שנה, תראה. 2,000 שנה. רק שלא ייפול פה ואוי ואבוי. חלילה. אז מזל שהוא עשוי מאבן. זה מדהים. אבל תדמיין את עצמך שותה כוס קפה אולי בבוקר. ככה לפני 2,000 שנה. אני לא מאמין שאני מחזיק משהו בין 2,000 שנה. 2,000 שנה, כן. פחות או יותר, אנחנו ארכיאולוגים, 50 שנה לפה, 20 שנה לשם. אבל מי סופר? נכון. אז בוא תגלם, כולם פה במתח. אז ספל המידה הזה, זה בעצם כלי אבן שלא מקבל טומאה. שלא מקבל טומאה. שלא מקבל טומאה. ולא תאמינו, חברים, 1,560 תלמידים ענו נכון. זה פשוט לא יאומן. ואם עניתם על זה נכון, תנו עידוד לכיתה שלכם, מגיע לכם. זו הייתה חידה לא פשוטה בכלל. טוב, אני כבר אמרתי שכל הילדות והילדים בישראל הם לא רק הכי מגניבים ולא רק הכי חכמים, נראה לי שהם גם מאוד מאוד אוהבים את עיר הבירה שלנו, ירושלים. טל, תשאיר לנו? כן, עכשיו לשיר. נראה לי שזה הזמן. נכון, הבטחות צריך לקיים. טוב, אז אני אשיר לכם עכשיו את אחד השירים על ירושלים שאני הכי אוהב. כתב אותו דן אלמגור, קוראים לשיר שומר החומות. שיר שמתאר את חוויותיו של חייל השומר על העיר העתיקה. אני כל כך אוהבת ומתרגשת מהשיר הזה, ואת יודעת, טל, במיוחד השנה, בשביל כל החיילים הגיבורים שלנו. גם ברגע הזה חיילות וחיילי צה"ל והרבה מאוד כוחות ביטחון שומרים עלינו ועל ירושלים. אז זה באהבה לכל החיילות והחיילים, לכל כוחות הביטחון, שומר החומות. אני עומד על החומה, עומד בגשם לבדי בכל העיר העתיקה, מונחת לי על כף ידי, אני מביט במאוהב. אני עולה לכאן תמיד סתם להביט, אבל עכשיו אני נמצא כאן בתפקיד, אבל עכשיו אני נמצא כאן בתפקיד. כן, כן, מי חלם אז בכיתה, כשלמדנו לדקלם על חומותייך ירושלים, הפקדתי שומרים, שיום יגיע ויהיה אחד מהם, שיום יגיע ויהיה אחד מהם, שיום יגיע ואהיה אחד מהם. אני עומד על החומה, עומד מקשיב אל הקולות, קולות השוק והמהומה, קריאות רוכלים ועגלות, הנה הוא קול המואזין, הנה דמדון הפעמון, אבל עליי להאזין. אם אין שום נפץ של רימון, אם אין שום נפץ של רימון. כן, כן, מי חלם אז בכיתה, שלמדנו לדקלם על חומותיי
שומרים, שיום יגיע ויהיה אחד מהם, שיום יגיע ויהיה אחד מהם, שיום יגיע ויהיה אחד מהם. טל, אין לי מילים, זה היה כל כך מרגש, ותוך כדי זה אני רואה פה ברחבה גם נציגים מהצבא, חיילי צבא ההגנה לישראל. איזו התרגשות. ממש, תודה. מאוד יפה ומרגש, ונראה לי שמגיעה לך התשובה הנכונה לחידה השלישית. נכון, זה היה העסק שלנו, אמרנו, אני שר ואתה חידה שלישית. שאלנו אתכם כמה שמות יש לירושלים. אז לירושלים יש כמובן 70 שמות. 70 שמות? 70 שמות. כל כך הרבה? כן. ולא תאמינו, 1,130 ילדים שצופים בנו ענו נכונה. זה וואו. פשוט מדהים. לירושלים יש 70 שמות. תגיד, עומר, אתה מכיר עוד מקום שיש לו 70 שמות? לא, אני לא מכיר עוד מקום כזה, באמת, ילדים חכמים ומקסימים, בואו אלינו לכותל המערבי ולירושלים עתיקה. אני מבטיח לכם שיש פה עוד המון אוצרות וחידות לגלות. ואני בטוחה שהם יבואו, ותודה לך, עומר, שהגעת לכאן תודה, ביום עומר. ירושלים. תודה רבה. ותודה שנתת לי לשיר שיר כל כך יפה על ירושלים. תודה. טוב, נותרו כמה שאלות שעדיין לא נתנו לכם את התשובות. מה לדעתך, רחלי? נגלה להם? נגלה. אז שאלנו מהו הכותל המערבי, והתשובה היא הקיר המערבי של חומת הר הבית. ושאלנו גם מי ייסד את ירושלים כבירת ישראל. אז האמת שהיססתי, אבל את הזמר דוד אור אני מכיר, אז זה בטח לא הוא, ואין כאן בכותל באמת מקום לעמידת הראש המפורסמת של ראש הממשלה הראשון שלנו, דוד בן גוריון. אז התשובה הנכונה היא כמובן... דוד המלך. דוד המלך. זהו, השאלות מאחורינו. הצודקים צדקו, והשוגים למדו. האמת שאתם פשוט אלופים, כי פשוט עניתם תשובות מדויקות ונכונות, וכל הכבוד לכם. אנחנו מצדיעים לכם וגם למורות והמורים שלכם. אני רוצה לגלות לכם, וגם לך, רחלי, כל פעם שאני עולה לירושלים, אני מרגיש את האחדות של עם ישראל, את הסיפור המיוחד כל כך של העם המופלא שלנו. אתה יודע, טל, אני כל כך מזדהה עם מה שאתה אומר, ונראה לי שאתה לא היחיד. שאלנו הרבה ילדים, מה ירושלים בשבילם? בוא נראה ביחד מה הם אמרו. קדימה. ירושלים היא בשבילי מקום קדוש. ירושלים בשבילי עיר חשובה. זה מקום כיפי. זה עיר עתיקה מאוד. זה עיר שכיף לבלות בה. זה עיר של קודש ונתינה. ירושלים בשבילי זו אחת הערים היפות בארץ. לדעתי חוגגים את יום ירושלים בגלל המלחמה שניצחנו בה, וירושלים הפכה להיות עיר הבירה שלנו. בגלל שירושלים היא הבירה וגם בה היה את בית המקדש. חוגגים את יום ירושלים לדעתי כי זאת עיר שחשובה ליהדות ועתיקה ויש בה היסטוריה. עיר שחשובה ליהודים וזו עיר שנלחמנו עבורה. חוגגים את יום ירושלים כדי לזכור את הסיפור של העיר, העיר שחוברה לה יחדיו. מה שאני הכי אוהב בירושלים זה את הכותל, כי אפשר לבקש משאלות. מה שאני הכי אוהבת בירושלים זה שיש לי שם בני משפחה. היא עיר גדולה ואפשר לטייל שם עם ההורים וליהנות. בירושלים אני הכי אוהב לבקר את סבתא שלי. המקום האהוב עליי בירושלים זה מערות הכותל. כיף לטייל שם, וחוץ מזה זה מקום ממש מגניב. האחרונה שהייתי בכותל זה שהייתי בת 6, שהלכתי עם דודה שלי לשם ושמתי את הפתק שלי. אף פעם לא הייתי בכותל המערבי. חשוב לי להיות בכותל המערבי בגלל שזה מקום מאוד חשוב בירושלים, השריד האחרון מבית המקדש. אם הייתי יכולה להטמין פתק בכותל המערבי, הייתי מבקשת בריאות ושיהיה לי סוס משלי. אני אף פעם לא שמתי פתק בכותל, אבל ראיתי אותו והוא נורא יפה. הייתי כותב בריאות לכל עם ישראל. הייתי מבקשת בריאות לכל אחד, שמחה ואושר. אני מאחל לירושלים שתהיה עיר שתמיד תהיה
ושיהיה כיף בה. שתהיה עיר שכולם ישמחו בה. שתהיה יפה ותתרבם בהרבה אנשים. שתמשיך להיות עיר יפה ומקסימה. אני מאחל לירושלים שכולם ימשיכו לאהוב אותך. שתמשיך לשגשג ולפרוח ושעוד הרבה אנשים יבואו לגור בה. שתמשיך להיות מעניינת ושימצאו בה עוד הרבה עתיקות. שתמשיך להיות עיר הבירה שלנו ולהיות עיר היסטורית ויפה ושיבואו עוד מבקרים ואנשים שיגורו בה. שתגדול ותצמח כל הזמן ושתישאר קדושה מאוד לכל היהודים. מזל טוב. יום ירושלים שמח! ירושלים שמח, אנחנו גם מצטרפים לכל הקריאה המרגשת הזאת ולכל האיחולים של תלמידי ישראל, אתם פשוט מדהימים. וואו, וחשבתי, אתה יודע שאם כבר באמת למדנו מה ירושלים ולמה אנחנו חוגגים היום, וסיירנו למרגלות הכותל ושרנו שירים על ירושלים ושמענו ברכות מכל מי שצריך, אז באמת לא חסר לך משהו? הפקה, אפשר בבקשה? טוב, זו מעטפה מיוחדת במינה. בתוך המעטפה הזאת, כל הפתקים שאתם, תלמידי ישראל, שלחתם לנו לקראת היום החגיגי והמשדר המיוחד הזה, וממש עוד רגע בסיום השידור, אני הולך להטמין אותם כאן בין אבני הכותל. טל, זה ממש שליחות של מצווה לייצג ככה את ילדי ישראל פה בכותל. האמת שזה ממש מרגש אותי, והלוואי והייתי יכול לעשות יותר. אז האמת היא שנראה לי שאתה יכול. אתה יכול לקראת סיום המשדר לשיר לנו את התקווה? כן, אז תשמרי לי את המעטפה הכל כך חשובה הזאת. רגע לפני שנשיר את ההמנון הלאומי של מדינת ישראל, אני רוצה לפנות אליכם, תלמידות ותלמידים יקרים, קודם כל להגיד לכם שבאמת הייתם, וואו, פשוט אלופים, וכל מה שראיתם היום הזה הוא רק חלק קטנטן מכל מה שיש למקום הקדוש הזה, לכותל, להציע. אז לפני סיום, אני ממש מבקש מכם ומציע לכם, קחו את ההורים שלכם לסיורים כאן בכותל, זו חוויה שאתם לא תשכחו והיא תישאר איתכם כל החיים. אני הבוקר הייתי מיצג 8 דקות. עוצרות נשימה. עוצר נשימה, חודר ללב. אתם חייבים להגיע לכאן ולראות את הסיורים ואת המיצגים. וכמובן, אנחנו מכאן, מהמקום הקדוש ביותר למדינת ישראל, מבירת הנצח שלנו, ירושלים, אנחנו מאחלים להשבת כל החטופות והחטופים, ואנחנו מחזקים ומצדיעים לכל חיילות וחיילי צה"ל, ואנחנו מתפללים שישובו הביתה במהרה, וגם תודה לכם, לכל המורות והמורים, כל צוותי החינוך שעושים פשוט בשנה הזאת, אבל בכל שנה, עבודה ברוכה וחשובה. אנחנו מחכים לכם כאן בכותל המערבי, תלמידים ותלמידות יקרים ויקרות, יש לנו תוכניות חינוכיות בשביל כל שכבה ושכבה, מיצג חדש כמו שטל סיפר, ולחגוג פה כמה שיותר מהר עם כולם. אז הנה, ההמנון הלאומי, קומו בבקשה כל התלמידות והתלמידים, התקווה. כל עוד בלבב בנימה נפש יהודי הומיה ולפתי מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד לא עבדה תקוותנו התקווה בת שנות 2000 להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים